באנו אל יקב מאיה וטוליפ, לפגוש את דוד ולדבר איתו על התאמת יין לאוכל. מה קורה? היי, מה נשמע? מה העניינים? הכל טוב? טוב לראות אותך. יופי, ברוכים הנמצאים. תודה רבה, שמח לראות שבאת. הבאתי לנו איזה 2 עינות פה, שיהיה לנו מה לשתות. מה הבאת לנו בעצם? הבאתי קברנה סוביניון רזרב של יקב טוליפ, והבאתי את המארה ווייט של יקב מאיה. פה הוא קצת חם, אז... עין אדום זה קברנה סוביניון של טוליפ. במקרה, כאילו אני ככה ניסיתי להתאים איכשהו ליין הזה משהו, אז הבאתי לנו ככה איזשהו אנטריקוט עם רוטב מאוד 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 כבד. בוא ננסה, נראה אם אנחנו הצלחנו להתאים אחד לשני. שמע, אמנם הבאת סטייק, שזה מדהים, ילך עם הקברנה סוביניון. אני רואה שהבאת פה גם כמה אספרגוס לבן, ואפילו אם נוכל ככה לנשנש את זה עם המארה ווייט, אפילו לפני, פשוט יכול לבוא... יש לנו מנה ראשונה היום, אני מבין. כן, אין מה לעשות. הבאת את המנה הראשונה והבאתי יין שמתאים לזה. זה נראה לי פשוט. נדע להתחיל עם איזה יין לבן. לוקח ענבים, אתה יודע, תוספים ליין. אז בעצם יש רומן מאוד גדול בין יננים לבין שפים, תמיד. והשאלה הכי גדולה זה איך מתאימים יין לאוכל עליו. במקרה של היין הזה, זה די קלאסי שהוא הולך עם מה שאתה עושה כאן כרגע. כן, הלכתי כרגע על המקרה הכי פשוט והכי מתאים. נכון. באתי מהבית, עוד לא טעמתי, אמרתי בוא נלך כאן על בטוח, נביא סטייק טוב, אני מודה. כן, תראה, אנטריקוט עם קברנה תמיד ילך טוב. בגדול, יין קל ילך עם מאכלים יותר קלים, יותר עדינים, ויין כבד ילך עם אוכל יותר כבד. אנחנו לא רוצים שהדברים יסתרו אחד את השני. זה חיפוש כל הזמן, להביא זנים. שיקבלו את הריח של היין. רגע. שנייה אחת. תצלם את זה רק רגע. אני מקווה שצילמת. אני גם רוצה לעשות. אבלין, תעבדי מאחוריי רגע. יאללה. טוב, לחיים. עוד פעם נגיד אתה רוצה? כן, נו מה, ברור. אם כבר עשינו. רומנטיקה. בבקשה, השפעת על היין והכל. הכל בסדר. קצת על הסטייק אבל. שזה נורא. כל אחד פשוט הוצא מהצד שלו, נכון? זה העניין. ככה אתה חותך לחצי וכל אחד לוקח לצלחת? לא, לא צריך, אני סתם רוצה לראות את המידה במדיון. נמצא מידיום. איך הסטייק? הולך? שמע. חייך. סטייק מעולה.